אוקיי, אז בואו נעבוד על כפלים כמעטים, שזה באמת טיפה יותר מסובך. אז בואו נראה מה יש לנו. בואו נתחיל עם אחד פשוט. יש לנו את 4 פלוס כפול 2. אוקיי, אז מה קורה כאן? מה זה 4 פלוס? 4.000001 כפול 2, זה כמו להגיד 8.000002, שזה בעצם טיפה יותר גדול מ-8. אז פה, אין לי שום בעיה. אבל, מה קורה כשאני עושה את זה? כפול מינוס 2. הכל אותו דבר, חוץ מכאן יש לי כפול מינוס 2. שוב, הכי קל זה פשוט לפתוח את זה. אגב, אם האפסים מציקים לכם, תעשו 4.1, זה אותו דבר. כפול מינוס 2. מה אני מקבל? אני מקבל מינוס 8 נקודה... אוקיי, אז מה זה? זה 8 פלוס או 8 מינוס? זה יותר גדול ממינוס 8 או יותר קטן ממינוס 8? אז בגלל שאני בשליליים, זה יותר קטן ממינוס 8. אז זה שווה לי מינוס 8 מינוס. אוקיי? אם זה מינוס 8, מינוס 8.00002, זה פה. מספר הזה נמצא פה. זה טיפה יותר קטן ממינוס 8. ולכן זה טיפה מבלבל. הפלוס הזה נהיה כאן מינוס. מה שאנחנו נעשה בסרטון הקרוב, נראה מלא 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 דוגמאות, אבל תמיד פשוט לפתוח את המספר, ואז יהיה נורא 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 ברור. אז בואו נראה עוד דוגמאות. מינוס 3 כפול 4. מינוס 3, בוא נעשה פלוס. צעד ראשון, לשאול מה זה אומר. מינוס 3 פלוס זה מספר שהוא טיפה יותר גדול ממינוס 3. בוא נסתכל. זה מינוס 3, אני צריך טיפה יותר גדול. גדול זה תמיד מצד ימין, זה פה. אוקיי? אז מי נמצא פה? פה נמצא מינוס 2.99999, עם עוד מלא תשעיות. אוקיי, כל זה כפול 4. מה זה נותן לי? אוקיי, אז טיפה יותר קטן מ-3, זה יוצא לי טיפה, זה יוצא לי טיפה יותר קטן מ-12, אז זה מינוס 11.999999. אוקיי, שימו לב בקטעים האלה, מחשבון זה על הכיפק, שימו מינוס נקודה 2.999, תקבלו את זה, מספיק קרוב. אז מה זה, איך קוראים לזה במתמטיקה? זה הרי מספר שהוא טיפה יותר גדול, ממינוס 12. זה מינוס 12 פלוס. אוקיי. עוד אחד. מינוס 2 מינוס מינוס כפול 8. שוב, מה זה מינוס 2 מינוס? הנה מינוס 2 והנה 0. איפה מינוס 2 מינוס? פה או פה? זה טיפה יותר קטן, לזכור, מינוס זה משמאל, אז זה פה. מי נמצא פה? מינוס 2.000001. אוקיי, כפול 8. מה זה נותן לי? זה נותן לי מינוס 16.000008, שזה מספר שהוא טיפה יותר קטן ממינוס 16, נכון? אם זה מינוס 16 וזה 0, המספר הזה נמצא פה. אז זה כמו להגיד מינוס 16 מינוס. עוד שתי דוגמאות. אנחנו לוקחים את מינוס 3 פלוס כפול מינוס 2. מה זה מינוס 3 פלוס? הנה מינוס 3, הנה 0. אנחנו צריכים משהו שהוא טיפה יותר גדול ממינוס 3. כאן כזה. מי נמצא כאן? כאן נמצא מינוס 2.99999. וזה טיפה יותר גדול ממינוס 3. מה קורה כשאני כופל את זה במינוס 2? אוקיי, אז מה זה נותן לי? בואו נראה. מינוס, מינוס כפול מינוס זה פלוס, לא משנה מה. עכשיו מה קורה? מספר שהוא טיפה יותר קטן מ-3 כפול 2, טיפה יותר קטן מ-6. זה כמו להגיד 5.99999, נכון? אוקיי, אבל 5.99999 זה כמו להגיד 6 מינוס, זה טיפה יותר קטן מ-6. שימו לב, הסימן פה התהפך, כן, זה מבלבל, אין מה לעשות. אם נצייר את זה על הקו, הנה. 6, והנה 0. איפה נמצא 5.9999? פה. טיפה יותר קטן מ-6, אוקיי? משמאלו. עוד אחד כזה.
בואו ניקח את מינוס 10 מינוס כפול מינוס 3. מינוס 10 מינוס, בואו נראה מה זה אומר. כרגיל, הנה הקו שלנו. הנה מינוס 10, הנה 0. אני צריך טיפה יותר קטן ממינוס 0, מינוס 10, משמאל למינוס 10. זה כאן. מי זה? זה מינוס 10 נקודה 0.00001. זה טיפה יותר קטן ממינוס 10. כפול מינוס 3. כרגיל, שלילי כפול שלילי, לא משנה מה, זה חיובי. פלוס 3 כפול 10.00001 זה 30.00003, שזה כמו להגיד טיפה יותר גדול מ-30. שימו לב, המינוס נהיה פלוס. שוב, איך זה נראה על הקו? הנה 30, הנה 0, 30.00003 זה כאן, זה מימין ל-30, ולכן זה 30 פלוס. מבלבל, אבל זה מיומנות שחייבים לשלוט בה. אפשר לתרגל את זה, ויש לנו בהמשך עוד תרגולים בשבילכם.